ערב טוב, צופים יקרים. נמצאים איתנו עכשיו צ'סטר וג'וזפה. כל אחד מהם יציג בפנינו את מצאו והצעותיו, ולמה הוא חושב שהוא צריך לעמוד בראש מפלגת המטלה. בבקשה, צ'סטר. ערב טוב, גבירותיי וצ'יטותיי, ערב טוב. ובכן, חברים יקרים, אני מכריז בזאת שאני עומד להוזיל את כל המחירים של המשקפיים השחורים, כדי שגם אתם, קהל יקר שלי, גם אתם תוכלו להיות מזניבים וגזעים כמוני. יפה, זו לא סתם הבטחה, חברים. עם צ'סטר זה בדוק, נביס את הליקוק. ניפגש בצביעות. יפה מאוד, יפה מאוד. וג'וזפה, בבקשה. טוב, אני אישיות מוכרת ומכובדת בצ'יטליה. כולם מכירים אותי עוד מתקופת היותי סופר סתם. אבל אמרת שהיית חולה בתיישים. נכון, נכון. אז מה עם הסופר? סתם. בג'וזפה בחרת, כל הלילה נחרת. אז נהיית לי משורר לזקנה. אני באמת כתבתי שיר. עוד מעט ונלך לבחירות וננצח את כולם במכות. עם ג'וזפה בראש המפלגה, כי הוא הדובדבן שבעוגה. איזה חרוזים. ממש, ממש, ממש מקסים, מאוד מאוד מרגש. אבל ג'וזפה, זמננו קצר, זמננו למעשה תם, ועליי לסכם את הדיון. ובכן, ראיתם כאן הערב שניים מבין המועמדים לראשות מפלגת הבטלה. מה זאת אומרת שניים מן המועמדים? מה זאת אומרת? ג'וזפה, אל תפריעו לי עכשיו. וכשתלכו לבחור, אל תשכחו את מה שראיתם כאן הערב, ובעיקר את מה ששמעתם. והעיקר שבעיקר, שעם חגית בראש, אין לכם ממה לחשוש. חגית? חגית. חגית.